סקנדינבים גם, אני חושב שהתופעה הזאת, שלא נדבר רק על פן אחד שלה, והוא שחקיקה שנעשית כמעט תמיד מלב טוב, מרצון טוב לעזור לנשים, יותר מאוחר, בעיקר ביוזמה נשית, כמעט תמיד, לכן התגובה כאן, הסיפור הוא כן עקבי. בסופו של דבר, הקורבנות האמיתיים של הנשים, אני רוצה להביא את הדוגמה שלא מרבים לחשוב עליה, שקל הגדול כזה, קבוצה גדולה של חוקים שנועדו לטפל פלילית על ידי ענישה מחמירה בעבירות נגד חסרי ישע. מי היה חסר הישע המדומיין בחקיקה? נשים. מה שבסופו של דבר קורה הוא שכיוון שהגברים הצליחו עוד פעם לזרוק על הנשים את המשימות החברתיות הקשות ביותר, במקרה הזה לטפל בחסרי ישע, מי מטפל בילדים שלנו כשהבעלים עושים על אופני הורים, אופני הערים בשבת, מי מטפל בסקנים שלנו בחסרי הישע? אנשים. ואנשים לפעמים מאבדות את, היכולת ההתמודדות, ואז אנחנו שולחים לבתי הסוהר את הגננות שמכות פה שם ילדים, ואנחנו שמים להם מצלמות, ואנשים שמטפלות בהורינו הזקנים, ואנשים שמטפלות במי שנמצאים בבתי החולים לסוגיהם השונים. בסופו של דבר, אחרי מותנית בתי אנשים. וזה סיפור שחוזר, אני חושב, במשך כל השנים, והכל מרצון ליברלי אמיתי להגן אנשים. אני אסוף עכשיו, אומי, רותם, יאיר ויעל. אחרי זה נמשיך.